היום בעזרת השם הייתי רוצה שנדבר על נקודה מאוד חשובה, יסודית. אחת הנקודות הבסיסיות, חשובות ביותר, והייתי מאוד שמח אם הציבור היה מנסה להבין על מה אנחנו מדברים. ברוך אתה אדונו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. בוא נגיד ככה, מסכן מי שלא ישמע את השיעור הזה. אני נותן לו תעודת מסכן, הוא יקבל תעודה, ותעודה של מסכן. יש לנו בפרשה, משה רבנו אומר לעם ישראל, מדבר איתם על מעמד הר סיני. הוא חוזר על 10 הדיברות שנאמרו בפרשת יתרו, חוזר עליהם, ואז עם ישראל ניגש, משה רבנו מספר איך שעם ישראל ניגש למשה רבנו במעמד הר סיני, ואמר לו, ותאמרו, הן הראנו השם אלוקנו את כבודו ואת גודלו, ואת קולו שמענו מתוך האש. היום הזה ראינו כי ידבר אלוהים את האדם וחי. ועתה למה נמות? עם ישראל אומר לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא מסוגלים לשמוע את הבורא העולם. כי לא יראני האדם וחי. ועתה למה נמות? כי תאכלנו האש הגדולה הזאת. אם יוספים אנחנו לשמוע את כל השם אלוקנו עוד ומתנו. אם נמשיך לשמוע את כל השם אנחנו מתים. כי מי כל בשר אשר שמע כל אלוהים חיים מדבר מתוך האש כמונו ויהי. לא שייך להישאר חי ולשמוע את כל השם. לכן, אומרים עם ישראל למשה רבנו, קרב אתה ושמע את כל אשר יאמר השם אלוקנו. אנחנו מבקשים שאתה תשמע את השם. תשמע מה שהוא אומר, תגיד לנו. קרב אתה ושמע את כל אשר יאמר השם אלוקנו, ואת תדבר אלינו את כל אשר ידבר השם אלוקנו אליך, ושמענו ועשינו. אתה תשמע את השם, תעביר לנו את מה שהוא אמר. אז למה כתוב ואת תדבר אלינו? ואת, את זה לשון נקבה, היה צריך לומר ואתה תדבר אלינו. למה ואת? רש"י במקום שואל את השאלה הזאת. אומר רש"י, היטשתם את כוחי כנקבה, שנצטערתי עליכם וריפיתם את ידיי, כי ראיתי שאינכם חרדים להתקרב אליו מאהבה, וכי לא היה יפה לכם ללמוד מפי הגבורה ולא ללמוד ממני. רש"י מסביר שבאת, את זה לשון נקבה, היטשתם את כוחי כנקבה. החלשתם אותי. ציפיתי שאתם תמשיכו לרצות לשמוע את השם. כשאתם באים ואתם אומרים שאתם רוצים לשמוע אותי, החלשתם את כוחי. ככה מסביר רש"י, אבל אנחנו רוצים בעזרת השם היום ללכת במסלול אחר מדברי רש"י. ואני מקווה שאתם תהיו איתי. כדאי לכם, ממש כדאי לכם. אומר המדרש, ואת תדבר אלינו. למה לשון נקבה? ואת תדבר אלינו. למה אמרו לו בלשון נקבה?
אלא מפני כבוד השכינה נאה לומר למשה ואת לשון נקבה. פשטות לשון רש"י, פשטות. מפני כבוד השכינה, בגלל כבוד השם, לא מתאים לקרוא למשה ואתה לשון זכר, כי להראות שיש הבדל בין השכינה לבין משה. אז לכן כלפי השכינה מדברים בלשון זכר, וכלפי משה בלשון נקבה. זה פשטות. אני רוצה היום ברשותכם להיכנס קצת לסגנון הסבר נוסף של מה שכתוב כאן, ואני מקווה שאתם תתפסו את מה שאנחנו מדברים. מה זה הלשון הזאת? מה זה העניין הזה של פונים למשה ואת לשון נקבה, ואת תדבר אלינו? לא שומע. מה זה ואת תדבר אלינו? לשון נקבה. רבותיי, אני רוצה להגיד לכם איזושהי נקודה שהיא מאוד מאוד חשובה לחיים. ישנם שני סוגי שפות. יש שפה שנקראת שפה של גבר. גבר. שפה של גבר. כן? אתם מכירים את השפה הזאת? שפה של גברים? זה אומר ככה, בוא הנה. תול ידיים. תאכל. ברכת המזון. כנס להתקלח, צחצח שיניים, 7:55 אני רוצה לראות אותך רדום, ברור. זה שפה של גברים, ככה גברים מדברים. נכון או לא? זה הסגנון פחות או יותר. קצר וקולע. יש שפה שהיא שפה של נקבות, של נשים. מה זה שפה של נשים? שפה של נשים זה כשאימא רוצה שהבן שלה יאכל ויכנס, יתקלח ויצחצח שיניים. עכשיו זה בסדר, מספיק. זהו. כשאימא רוצה שהבן שלה יתקלח ויצחצח שיניים ויעלה לישון, אז יש שפה של נקבה, שפה של אימא, של אישה. איך היא עושה את זה? היא פונה לבן שלה ואומרת לך, ואומרת לו, נסיך של אימא, בוא, בוא מותק, בוא, בוא מתוקי. תול ידיים נשמה, אוהבת אותך, בוא, בוא כפרה עליך, בוא. אז הוא בא נוטל ידיים, טעים מותק, טעים לך? איזה כיף לראות אותך אוכל, יוז, תענוג, איך אתה לועס יפה? לועס, אוכל, נשמה, אתה יודע מה ישמח את אמא עכשיו? שאני רואה אותך מברך ברכת המזון ונכנס להתקלח. טוב נסיך שלי, נכנס להתקלח, נשמה, אתה יודע מה עכשיו יעשה אותי מאושרת? אם אני אראה אותך, שם את הראש על הקרית, ואני אתן לך נשיקה, זה הרגע הכי מתוק שלי במשך היום. זה שפה של אימא. זה שפה של אישה. יש נשים שמדברות בשפת הגברים. זה נשמע הכי גרוע שיש. זה יותר גרוע ממה שגבר מדבר בשפת גבר. כשאישה מדברת בשפת הגברים, זה הכי גרוע שבעולם. אומרים עם ישראל למשה רבנו, קרב אתה ושמע את כל אשר יאמר השם אלוהינו, ואת תדבר אלינו. מה זה ואת?
משה רבנו, אנחנו רוצים שתדבר אלינו בלשון נקבה. אל תדבר איתנו בשפת הגברים. אומר המדרש, שימו לב ללשון, מפני כבוד השכינה נאה למשה, נאה לומר למשה, ואת לשון נקבה. כדי לקרב יהודי לכבוד השכינה, זה רק אם תדבר אליו בשפת הנקבה, בוואת, ואת תדבר אלינו. אומרים עם ישראל למשה, בבקשה, אל תדבר איתנו קשוח. כשמדברים איתי קשוח, אתה לא יכול ככה לקרב אותי לכבוד השכינה. אתה יכול לקרב אותי לביצועים, למעשים, אבל לא להתחבר לבורא עולם. להתחבר באמת לבורא עולם, זה רק כשאתה מדבר בלשון נקבה. מה זה בלשון נקבה? לא את, כן? אלא בשפה של רכות וחינניות ועם המון חום ואהבה. ואני רוצה עכשיו לנסות להסביר לכם את העומק של הנקודה הזאת. תקשיבו טוב, כדאי לכם, זה קריטי, קריטי, קריטי. כולנו מכירים את החיים של האדם. בהתחלה היינו בגיל שנה. אתם זוכרים כשהיינו בגיל שנה? אחר כך היינו בגיל שנתיים. אחר כך אתה פוגש את הבן אדם בגיל 5 כבר. כאן חובה. אחר כך אתה רואה אותו כבר בגיל 10 עם הילקוט על הגב. אחר כך אתה פוגש אותו כבר בגיל 15 עם פצעי בגרות על האף. ככה. הקול שלו גם כבר מתחיל להשתנות. אחר כך אתה פוגש אותו בגיל 20, כבר גבר. אתה פוגש אותו אחר כך בגיל 25, כבר יש לו שני ילדים. פוגש אותו בגיל 30, כבר יש לו 5-6, עובד קשה, פרנס משפחה. אתה פוגש אותו אחר כך בגיל 40, כבר למעלה אין שערות, והזקן כבר מתחיל להלבין. ככה, 50-60. אתה רואה את הבן אדם, ואתה אומר, וואי, וואי, איך הוא השתנה? אני זוכר אותו עוד ילד בגיל שנה, תינוק. בוא נה, תראה מה זה, וואי, תקשיבו, כבר סבא, נכדים. אבל זה לא האמת. זה לא האמת. רבותיי, תקשיבו טוב. בן אדם, כל החיים שלו נשאר ילד. עם הזמן, כשאתה גודל, הילד שלך נשאר אותו ילד. רק שאנחנו לומדים עם השנים לעטוף את עצמנו בעטיפות ואצטלאות ומסכות ומסכים וכל מיני מחיצות שאנחנו שמים על עצמנו עוד ועוד, ומשדרים לעולם שאנחנו גברים, שאנחנו חזקים. אבל הכל, הכל זה רק עטיפות חיצוניות. בבפנוכו, באמת האמיתית של כולנו, של כל אחד ואחד מאיתנו, נמצא תינוק, ילד קטן, שזקוק ורוצה וצריך צומי, יחס, חום ואהבה ומילים טובות, כמו תינוק שרוצה לטיפה, רוצה נשיקה, והוא פגיע, והוא נפגע מכל דבר. כולנו כאלה, ללא יוצא מהכלל. זוהי האמת, רבותיי.
אנחנו נראים בני 60, גדולים, חזקים, אישיות, אישיות. רבותיי, תינוק מגודל. זה הבן אדם, כולנו ללא יוצא מהכלל. ולכן, אם אתה רוצה לגוע בנפש של הבן אדם, אם אתה רוצה לקרב אותו מעומק הנפש שלו לעומק עבודת השם, ואת תדבר אלינו. אומרים חז"ל, ואת לשון נקבה. לקרב בן אדם זה רק אם אתה מדבר אליו בשפה של אימא, אימא. כמו שאימא מדברת לילד הקטן שלה. אני רוצה ברשותכם להביא לכם איזשהו פסוק. תשמעו אותו טוב טוב את הפסוק הזה. כתוב על יצחק אבינו, כשהתחתן עם רבקה. ויביאה יצחק, האוהלה שרה אמו. ותהי לו לאישה ויאהבה, וינחם יצחק אחרי אמו. שמתם לב כמה פעמים כתוב פה אמו? מה אמו? איך הגעת לאמו? ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו. ותהי לו לאישה ויאהבה, וינחם יצחק אחרי אמו. מה זה ינחם אחרי אמו? בן אדם מתחתן, אתם יודעים מה הוא רוצה מאשתו? תתייחסי אליי כמו אימא, כמו אימא לבן שלה, לתינוק שלה. מה, אתה ילד קטן? התשובה היא כן. מה, אתה תינוק? כן. כן. אני רוצה לספר לכם את הסיפור מהערב, כדי שתבינו על מה אני מדבר. התקשרה יום אחת אמא טובה, אשת חיל, מסורה מפה עד מחר. יש לה ברוך השם כבר 3 ילדים. היא מתקשרת אליי ואומרת, רב, אני כבר לא יכולה עם הבן אדם הזה, אני כבר סיימתי איתו, די. עלה לי על העצבים. הוא לא עוזר לי, הוא לא נותן יד, הוא לא מגלה אכפתיות לבית, כל היום הוא בחוץ עם החברים שלו והבירות, במקום להיות בבית, יש לך 3 קטנטנים, תן יד. הרב, תקשיב, אני חושבת שהגיע הזמן שאני אתלה תמונה על הקיר של בעלי. יש לי אותו על הקיר. אין הבדל בין הבעל החי לתמונה על הקיר. אני לא צריכה בעל בבית. גם ככה הוא לא פה. אז שלא יהיה פה, אז בוא נחתוך. נגמור איתו סיפור. ואני אתלה את התמונה על הקיר מקסימום. זה בכל מקרה אותו דבר. מה יש לרב לומר להגנתו? היא שואלת אותי. אז אמרתי לה, תגידי לי, כשהוא בא הביתה, איך את מקבלת אותו? מה זה איך אני מקבלת אותו? מקבלת אותו רגיל, אומרת לו, שמע, יש פה 3 ילדים, בוא, תן יד. אמרתי לה, אפשר להציע לך משהו? אומרת לי, כן. אמרתי לה, מה דעתך שכשבעלך מגיע הביתה, שאת תגידי לו, או, הנה הנסיך שלי הגיע, הנה המתוק, יוקה פרה עליך. אמרתי לו, תדברי איתו בשפת הקושקוש והמושמוש. דברי איתו. אז אמרתי, מה? הרב חושב שיש לי כוח לשטויות האלה? קושקוש, מושמוש?
למה, מה קרה? יש פה שלושה ילדים, שייתן יד. אמרתי לה, צודקת, את צודקת. אבל אם את רוצה להפעיל את הבחורצ'יק שלך, זוהי השפה. הן לא מבינות את זה. לא, הן רואות אותו בן 35. הן רואות אותו כבר כזה גדול. אז יאללה, בוא, תן יד. לך תסביר לה. זה תינוק. בתוך כל אחד מאיתנו, הפנימיות שלנו, זה תינוק. הוא רק מטעה, החיצוניות שלנו מטעה, אנחנו תינוקות, רבותיי. כל אחד מאיתנו הוא ילד, ואתה מצפה מאשתך, מצפה, תתייחסי אליי כמו אימא, כמו אימא לבן שלה. אתם יודעים שיש הרבה בתים, הרבה בתים. אני לא יודע איך זה בפתח תקווה, אבל בסקר שעשיתי זה בהרבה מקומות. שאחרי שנולד ילד לבית, כבר הבעל קורא לאשתו אימא. מכירים את זה? אימא! קורא לה אימא. ואתה שואל אותו, מה אימא? איך הגעת לאימא? מיוחי נהייתה אימא. אז אתה אומר, מה זאת אומרת? שעכשיו יש פה ילד, תינוק, כדי, הוא לא צריך לשמוע את שם המפורש. הוא צריך לדעת שזאת אימא, אז אני קורא לה אימא. אני אגלה לכם את הסוד האמיתי למה הוא קורא לה אימא. שישאר בינינו. בעל קורא לאשתו, אימא! אימא! נישואים זה הרצון לשחזר מחדש את הילדות שלנו. בתור ילדים, לא תמיד ההורים שלנו היה להם את הזמן ואת הכוח ואת היכולת לתת לנו כילדים את החום והאהבה שהיינו זקוקים לה. החלום, החלום של כל חתם. הנה תבוא, יעידו פה הגברים, כן? של כל חתן יש לו חלום פנימי. הלוואי וזאתי, שאני עכשיו הולך להקים איתה בית, הלוואי ובורא עולם, תן לה את השכל, תן לה את ההבנה, בזכות רבי מאיר בעל הנס, בזכות רבי שמעון בר יוחאי, בזכות הבעל שם טוב, תרחם על הגברת הזאת. אתה חונן לאדם דעת, תן לה את הדעת ואת ההבנה, להתייחס אליי כמו לבן שלה, כמו לתינוק. ראיתם את הגברים? איך הם מתנהגים? סארי! שטוב. את יכולה להכין לי קוסטי? תגידו לי, אני באמת רוצה לדעת, אתה נכה? מה זה אתה רוצה שהיא תכין לך קוסטי? תקום, תכין! התשובה היא לא, אני רוצה את הצומי הזה, את היחס הזה. כשהייתי תינוק בן שנה, היה לי את הכיסא של התינוקים, ואמא הייתה אומרת, פגדול, פגדול, נסיך של אמא פגדול, כפרה, לא נעים לנו היום לבקש ככה, אז לפחות משהו שיזכיר את זה. סארי, את יכולה להכין לי קוסטי? מה קורה לך? זה לא פינוק, זה לא עצלות, זה צורך נפשי. לקבל הרגשה שהנה אוהבים אותי, הנה אמא החדשה מתייחסת אליי, משלימה לי את כל מה שלא קיבלתי כשהייתי ילד. ויביאה יצחק האוהל השרה אמו. יצחק מביא את רבקה ובודק האם, 3 שנים יצחק בלי אמא.
בוא נראה אם זאתי תוכל להיות במקום אימא שלי. מה אימא? אתה כבר גדול, אתה בן 37, אתה כבר, הוא היה בן 40, אחרי העקדה, כן? ויביאה יצחק האוהל לשרה אמו, ותהי לו לאישה ויאהביה, וינחם יצחק אחרי אמו. בול אימא שלי, היא מתייחסת אליי כמו אימא. ועזב את אבי ואת אמו ודבק באשתו. לכל אחד מאיתנו יש טראומות מהילדות, חסכים שהוא לא קיבל, שצעקו עליו, שירדו עליו. ועזב את אבי ואת אמו, אנחנו רוצים לעזוב את כל הטראומות האלה, את כל הקשיים שעברו עלינו. איך? אתה מצפה שזה יהיה על ידי ודבק באשתו. אתה מצפה שאשתך, כן? תדע לתת לך את הצומי הזה. אני לא יודע אם אתם חוויתם, ראיתם, אבל תסתכלו טוב, תראו שיש הרבה זקנים, זקנים, אנשים מבוגרים, שככל שעוברים השנים שלהם, הם חוזרים חזרה להתנהגות של ילד, תינוק, כמו תינוקים. הוא לקח לי, הוא לקח לי. סבא. סבא. למה אתם לא מבקרים? תבואו, תבואו, תבקרו יותר, תבואו אליי יותר. והוא נפגע, והוא ממש רוצה צומי ויחס. ויש כאלה זקנים יותר מזה עושים על עצמם, כמו תינוק, ממש ממש תינוקות בפועל. מה זה? התשובה היא, אנחנו עם השנים למדנו איך להסתיר את התינוקיות הזאת, להסתיר אותה, לשחק, אישיות, גבר. ככל שאנחנו מזדקנים, כוחות הנפש שלנו להסתיר את התינוקיות הזאת נחלשים. אנחנו כבר קשה לנו להסתיר את זה, זה יוצא לנו לבד. התינוקיות, שזה האמת שלנו, פורצת החוצה. אתם יודעים מי אמר את זה? לא אני. לא אני אמרתי את זה. זה מיד מופיע בתחילת התהילים. דוד המלך אומר בתהילים, השם אמר אליי בני אתה, אני היום ילידתיך. דוד המלך אמר שהוא מרגיש כמו תינוק, לא בן שנה. בן יום, תינוק שעכשיו נולד, ככה הוא כותב בתחילת התהילים, וככה הוא כותב גם בהמשך התהילים. כגמול עלי אמו, כגמול עלי נפשי. אני כמו תינוק על הידיים של אמא שלו. היי רבותיי, אם היינו יודעים את הסוד הזה, איזה סוד מתוק זה. שככה פונים לבן אדם, ככה, ככה רוכשים אותו. אתה רוצה שבאמת יאהב, שישמעו לך. אתה רוצה באמת שהילדים שלך, שאשתך, שהבעל יקבל, ישמע, יצטרף. תן יחס, תן תשומת לב, תן נשיקה, תן ליטוף. זה מה שאנשים מחפשים. כולנו זקוקים לבסיס הזה, כי במהות שלנו אנחנו ילדים. אתם יודעים שראש השנה זה היום שיא השיאים, כן? גמרנו את תשעה באב, אלול מתקרב, וזה ההכנה לראש השנה. תגיד לי, ומה זה ראש השנה? מה אתה עושה בראש השנה? השעה הכי קריטית בראש השנה זה שעת המוסף. ומה אנחנו אומרים בשעת המוסף, אתם יודעים? אז בוא אני אגיד לכם. אנחנו אומרים שמה ככה. הבן יכיר לי אפרים עם ילד שעשועים. כי מדי דברי בו זכור אזכרנו עוד, על כן המו מעי לו
רחם הרחמנו נאום השם. שמתם לב מה אנחנו אומרים שמה? הבן יקיר לי אפרים. הקדוש ברוך הוא אומר, אתה הבן היקר שלי, עם ישראל. בתנאי, בתנאי, עם ילד שעשועים, אם אתה בא אליי, ילד שעשועים. אם אתה בא לבורא עולם, כן, בראש השנה, אתה בא אליו אישיות, סבא, נכדים, כן, מבוסס, מבוסס. אז הבורא עולם אומר, לך, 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 לך. זה לא האמת שלך. אתה רוצה להיות הבן יקיר לי אפרים? אתה יודע במה זה תלוי? עם ילד שעשועים. אם אתה בא אליי עם האמת שלך. אבא, נכון, אני נראה גדול בחיצוניות, נכון. זה לא האמת הפנימית שלי. בבפנים שלי אני ילד פגיע, חלש, שרוצה חום ואהבה ותשומת לב ויחס. ורוצה שיגידו לי פוצי מוצי. אתם לא מאמינים לי? בואו אני אראה לך משהו. אתה יכול לפעמים לראות אנשים הולכים ברחוב עם שתי חבלים, בקצה של החבלים יש כלבים. אני יכול לשאול שאלה, תגיד לי מה יש לך מהכלב הזה? מה נותן לך הכלב הזה? ועוד יש לו שניים. מה יש לך מהכלב הזה? לא, זה מחווה, זה... בוא אני אגלה לכם מה זה. מדובר פה בבן אדם הכי נורמלי שבעולם. ובפנים, בפנים, בפנים, אנחנו רוצים את היחס ואת הצומי ואת הלטיפה, ושמישהו יקפוץ עליי. וכשאתה מתייאש מהבשר ודם, אשתך לא קופצת עליך. הילדים שלך לא סופרים אותך. אבא שלך נידה אותך מזמן. אמא שלך כבר עשתה עליך חרם. אז מה, למי תפנה? למי נפנה? פונים לכלב. אתה יודעים מה הכלב עושה? אני אגלה לכם מה הוא עושה. אתה רק בא הביתה, קופץ עליך, מלקק אותך, נובח, עושה לך עם הרגליים שלו, דיק, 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 דיק. וואי, שתהיה סוף סוף מישהו אוהב אותי, הנה קצת יחס. זה הכל, רבותיי. זה הכל. ואתה רואה את הבן אדם כבר בן 70, יש לו כזה כלב קטן, והוא הולך אחריו, ברחובות 5 בבוקר הוא כבר אחריו. מה זה? אדוני, הכלב הזה נותן לי יחס. הוא מלקק אותי. אבל אתה כבר בן 75, אתה צריך שילקקו? אתה צריך שיתנו לך, שיקפצו עליך? מה איתך? התשובה היא, כן, כן. גם בגיל 75, אני בבפנים שלי נשארתי ילד. נשארתי אותו ילד, כולנו ככה רבותיי, וזוהי השפה האמיתית. רק מה, שהגאווה שלנו לא נותנת לנו להודות בזה. הגאווה שלנו לא מוכנה שנכיר בזה. אבל זה האמת. אני רוצה ברשותכם, ברשותכם, לאור הדברים האלה, אנחנו יכולים להבין כל כך יפה, כל כך יפה. כמה זה חשוב, כמה זה חשוב כשאתה בא להקים בית. מה אתה אמור לחפש? תחפש מישהי אמיתית. אמיתית. שהיא תסכים להבין את הנקודה הזאת. תחפשי בעל שיודע להתייחס אלייך כמו הבת שלו. כמו הבת שלו. כתוב אצל מרדכי, שכשהוא לקח את אסתר
ובמות אביה ואימה, לקחה מרדכי לא לבת. לקח אותה לבת. דורשים חזל לבת, אל תקרא לבת, אלא לבית. מרדכי התחתן עם אסתר. בית. אז למה בפסוק כתוב שהוא לקח אותה לבת? כתוב כאן מה הסוד של בית. אתה רוצה לדעת מה הסוד של בית? תתייחס לאשתך כמו הבת שלך. איך אתה מתייחס לילדה שלך הקטנה? אתה יודע איך? נשמה שלי, נסיכה, חמודה. אתה אומר, אבל מה הזאת? היא כבר מטר עשרים, מטר שמונים. כבר גדולה, בת 20 ו... נסיכה חמודה. כן, כן, כן. רק מה? שהגאווה שלנו לא נותנת לנו לקבל את הסגנון הזה. לא, זה משפיל אותי. אבל הנה, חז"ל מלמדים אותנו את הסוד הגדול. אתם יודעים כמה שזה חשוב, היסוד הזה? אי אפשר לתאר אותו. כשאתה בא ככה לבורא עולם בתפילה, ואתה פונה אליו כמו ילד, כמו ילד, אל תבוא אליו מבוגר, תבוא עם האמת, ילד, ילד מסכן שרוצה צומי, רוצה יחס. אתה תראה איך הלב שלך ייפתח, איך אתה תהיה משוחרר בתפילה. תשיל, תשיל מעליך את כל העטיפות האלה. זה יביא לך שהשם ישמע את התפילות שלך. אותו הדבר בבית. תפסיק לשחק גבר. תפסיק. תפסיק. לא, אני לא צריך שיכינו לי קוסטי. לא, אני לא צריך מחמאות. לא, אני לא צריך. לא, תודה רבה, הכל בסדר. לא, תודה, לא, תודה, לא, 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 לא. אדוני, אתה מפסיד את החיים היפים. עם הגאווה הזאת, שאתה רוצה להישאר עם המסכות שלך ועם ההצגה, מפסידים את החיים היפים. ודווקא, כשאתה בא אמיתי, כן, משמח לקבל יחס, שמח לקבל תשומת לב. זה מאוד מאוד משמח אותי. כן? מה, אתה פגיע? כן. מה אתה, אם אני אגיד לך חמודי זה יעשה לך טוב? כן. למה אתה תינוק? כן. למה מה אני אמא שלך? כן. גם אתה בת שלי. כולנו אותו דבר רבותיי, אותו הדבר. וזה ללא הבדל. אין הבדל בין אדם בין 90 לבין 40 או לילד בגיל שנה. אתה בנפש אנחנו תמיד ילדים בגיל שנה, רק בגוף אנחנו גדלים, לא בנפש. הנפש שלנו תמיד נשארת נפש ילדותית. זה סוד, זה סוד, זה סוד ענק. אתם יודעים שיש אנשים שכשהם בעבודה, כן, בעבודה, אז הוא קשוח, קשוחה, נותנים הוראות לכל העולם. הגיע הביתה הגברת הקשוחה הזאת, רק בעלה לא התייחס אליה, תחילה לבכות כמו ילדה קטנה. תגידי, את מנהלת 90 פועלים מתחתייך, בולדוזר קוראים לה, בולדוזר. מה קרה עכשיו נפגעת? אתם יודעים מה התשובה? שמה עשיתי הצגה, בבית שלי אני אמיתית. אני זקוקה ליחס, אני זקוקה לתשומת לב. אנחנו בחוץ עושים הצגות. יש כאלה לצערנו שגם בבית עושים הצגות, אבל בפנים, במסתרים, תבכה נפשי. בבפנים העמוק שלי, בפנים, בפנים, אני אותו תינוק שזקוק ליחס ולתשומת לב. אתם
אתם מכירים את הפסוק? לפני מתן תורה כתוב שם, שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. הקדימו נשים, בית יעקב אלו הנשים, ותגד לבני ישראל אלו הגברים. מה, למה הקדימו נשים לגברים? בשירת הים כתוב, אז ישיר משה ובני ישראל, אחר כך ותיקח מרים הנביאה את התוף בידה, גברים, אחר כך נשים. בפרט מתן תורה, מתן תורה, העיקר זה גברים, הם מצווים על לימוד תורה. אז למה הקדימו במעמד הר סיני את הנשים לגברים? אז שמעתי לפרש את זה. כה תאמר לבית יעקב אלו הנשים, ותגד לבני ישראל, והנשים שהם יגידו לגברים איך לשמור את התורה. שמי יסחב את הגברים ללימוד התורה? הנשים! כי אם אתה רוצה להביא את הגבר ללימוד תורה, דבר אליו בשפת האישה. ברכות, בעיוני, בינשמובי. השבוע קיבלתי טלפון. שלום נשמובי. אתם יודעים מה זה נשמובי? נשמתי. נשמה שלי. שלום נשמובי. אמרתי לו, שלום. אומר לי, שמעת מישהו פעם קורא לך נשמובי? אמרתי לו, לא. אתה פעם ראשונה שאני שומע קורא לי נשמובי. אומר לי, נו, זה אומר לך כמה אתה יקר לי וכמה אתה חשוב לי? אמרתי לו, שמע, באמת, לראשונה שמישהו פונה אליי בכזה תואר, פעם ראשונה. כן, תדע לך, אתה לא יודע מה זה, אני מרגיש אותך בנשמה שלי. אמרתי, וואו. ואז הוא אומר לי, אפשר לבקש ממך משהו? אמרתי לו, למה לא תנסה? אפשר לקבל הלוואה של 2,000 שקל? אמרתי לו, עכשיו הבנתי למה אני נשמוע לי. הבנתי. מובן. אתם מבינים או לא? אתה אוהב לשמוע את המילים האלה. כולנו רוצים לשמוע את זה, אבל השאלה היא, מה עומד מאחורי זה? כה תאמר לבית יעקב ותגד לבני ישראל. כדי להביא את בני ישראל, את הגברים, צריך שכה תאמר לבית יעקב. את אותה נקודה יש לנו גם בהגדה של פסח. כתוב שמה, ושאינו יודע לשאול, את פתח לו. גם שמה יש את אותה שאלה, למה את פתח לו? אתם יודעים מה כתוב כאן? כשאתה רואה ילד שהוא לא יודע לשאול, תגיד לי, למה הוא לא יודע לשאול? מה קרה? מה, הוא גולם? למה הוא לא יודע לשאול? אני אגלה לכם את הסוד. לא היה מי שיפתח לו את הלב. לא היה מי שייתן לו נשיקה וחיבוק. לא היה מי שייתן לו לטיפה. פגעו בו, ירדו עליו, רמסו אותו. נהיה גולם. אז הוא לא יודע לשאול שאלות. אז אומר בעל ההגדה, ושאינו יודע לשאול, את פתח לו. תדבר אליו בלשון נקבה, תדבר אליו בשפה של רכות. איזה ילד מתוק אתה, איזה נסיך אתה, איזה כיף לראות אותך. אתה ממש מתוק, אתה נסיך. את פתח לו. כשאתה תדבר אליו בשפה הזאת, הוא יתחיל לקבל את המזון האמיתי לבריאות הנפש, וזה יפתח לו גם את המוח, זה יפתח לו את הראש לכל החיים, לכל עבודת השם. רבותיי, זה א' ב' של בריאות הנפש. בריאות הנפש.
לא להתבלבל, לא להתבלבל, לא לשכוח את הנקודה הזאת. זה יסוד ענק, ענק, ענק לחיים. זה לילדים, זה למבוגרים, זה לזקנים, זה לא משנה למי, לא משנה. רבותיי, אני רק רוצה לספר לכם סיפור. הייתה לי סבתא. סבתא שמעה, שושנה, זיכרונה לברכה. היא נפטרה באזור גיל 90. אזור גיל 90. מאוד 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 אהבה אותי. מאוד. אני הייתי הנכד הבכור שלה, והיא מאוד מאוד אהבה אותי. אז אני אגלה לכם את הסוד למה היא אהבה אותי. פשוט. אני בתור נכד כשהייתי בא לסבתא. הייתי מתחיל להחמילה. סבתא, את יודעת איך את מתוקה? איזה אוכל טעים את מכינה? סבתא, איזה חרוצה את? ואז היא הייתה כל כך מתרגשת. והייתה אומרת לי, אתה מזכיר לי את אמא שלך. אין, אתה הכי מתוק שלי, אני גידלתי אותך. והייתה מתרפקת עליי. בת 80. אבל המילים הטובות האלה, זה נתן לה אוויר, אוויר לנשימה. וגם כשהייתה חולה ולא הייתה רוצה שאף נכד יבוא אליה, אבל שאני אבוא אליה היא כן רצתה. עד כדי כך שהיא הייתה גם מבקשת שאני אשן איתה בחדר. שאלתי פעם את סבא, סבא, למה אתה לא יושן איתה בחדר? הרבה פעמים היה יושן בסלון. אז הוא אמר לי, תנסה לישון פעם אחת בחדר, נראה אותך. הייתי הולך לישון בחדר, כל הלילה מדברת. מדברת. מדברת עם השם, מספרת לו סיפורים, מברכת את הילדים שלה, מתפללת על כולם. הוא אומר, תנסה לישון. תנסה. והייתי נרדם לידה במיטה ממול, כמו תינוק. אתם יודעים איך עשיתי את זה? פשוט. היא הייתה מתפללת להשם, והייתי אומר לה, סבתא, איזה צדיקה את! סבתא, צדיקה! איזה כיף לך שאת ככה מדברת עם השם! איזה אבא צדיק היה לך, המור יצחק גמרה, שהולכים אל ההילולה שלו. איזה אבא צדיק היה לך! איך זכית! היא הייתה שומעת ממני כמה פרגונים כאלה, נרדמת במקום. אתם מכירים את האימא שיושבת ליד הילד שלה? נסיך שלי, נשמה שלי, בוא נגיד קריאת שמה, נשיקה והוא נרדם. כולנו זקוקים לזה, וזה לא משנה אם אתה בן 80 או בן 85. כולנו זקוקים לצומי וליחס הזה. ואני פה רוצה להגיד לכם את האמת, שישאר בינינו. אתם יודעים למה אני בא לפה למסור שיעור? אה? אתם חושבים שאני בא למסור לכם שיעור? זה רק הכיסוי. האמת היא שאני נהנה שמסתכלים עליי. אני נהנה מהצומי, אני נהנה מהיחס. זה כל הסיפור, רבותיי. זה לא השיעור ולא הדברי תורה, זה היחס. והכי משמח, ואתם יודעים מה הכי משמח אותי? שאחר כך באים אליי אחרי השיעור, לוחצים לי את היד, עושים לי ככה על היד. הרב, איזה שיעור, וואי, הרב, איזה שיעור. איזה כיף, איזה כיף. היה שווה הכל. היה שווה לבוא לפתח תקווה רק בשביל לקבל את הצומי הזה. אמן. אני רוצה לאחל לכל הקהל הקדוש שהגיע בעזרת השם, ולכל המשתתפים ולכל השומעים, שהשם יזכה לכולנו, לכל עם ישראל, שנזכה לתת אהבה אחד לשני, ותשומת לב ויחס ואחדות אמיתית, שזה יקרב את ביאת משיח צדקנו, אמן כן ירצון.